רוצים לדעת איך עושים את זה? אז בואו נלמד. נכנסים לאפליקציית קפקט. נכנסים לתמונות. מצלמים וידאו שלכם כאילו אתם מוחקים תמונה. שולחים את זה לקפקט. עכשיו נוצר לכם שרטון. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות, ללכת לשרטון שלכם בטיק טוק, להיכנס לתגובה ששלחו לכם. תיכנסו לתגובה ששלחו לכם, תצלמו משך, ועכשיו תקטינו עד כמה שצריך. יופי, הקטנתם? יפה. עכשיו שומרים את התמונה, לוחצים על שמירה בתמונות, נכנסים לוי הזה שראיתם, לוחצים עליו, אתם בתוך השרטונים, תיכנסו לתמונות, יפה. עכשיו יש לכם את זה, תבדקו כמה זמן השרטון שמחקתם את התגובה. בדקתם? יופי. ותעשו עד כמה את התגובה, כמה שהיא. באותו נכנסים למשך, עושים אוברליי. כמו שאתם רואים, זה עושה אחד מתחת לשני. ואז אתם מחפשים את משכה. יופי, מצאתם? תקטינו את התגובה. ועכשיו תשימו את התגובה ממש כמעט על היד. קצת שהיה תהיה אחרי התגובה. כמו שעשיתי בדיוק. לוחצים על אופקי, נכנסים למחשכה, נכנסים לאופקי, לוחצים על אופקי, ואתם פשוט מעבירים את השרטון לאט, ומזיזים את הקו. תלחצו על העיגול ותזיזו את הקו. לאט תזיזו, כן, יפה. תזיזו לאט. עכשיו בואו נראה איך יצא. יפה, למדתם. כל הכבוד. נתראה בפעם הבאה. ביי. אורחים ונהנים.